גבירותיי ורבותיי, המאבק בגזענות הוא אחד הנושאים שעיריית תל אביב-יפו חרתה על דגלה. כ10% מתושבי תל אביב-יפו הם מהגרי עבודה ומבקשי מקלט. כבר לפני 20 שנה הקמנו גוף עירוני ייחודי עבורם, גוף המספק שירותים סוציאליים בתחומי הבריאות, המשפחה, התעסוקה, ההשכלה, סיוע לילדים בסיכון ועוד ועוד. עשינו כך מתוך אמונה בשוויון בין כל תושבות ותושבי העיר. בדומה לשאר ערי העולם, תקופת הקורונה אילצה את כולנו להתמודד לא רק עם מגפה בריאותית, אלא גם עם ההשלכות החברתיות והכלכליות שלה. כראש עיריית תל אביב-יפו, אני גאה על היותנו אחת מהערים הראשונות בעולם שדאגה לחסן את מהגרי העבודה ומבקשי המקלט המתגוררים בישראל. ועל כך שיכולנו לספק להם גם מזון וצרכים בסיסיים נוספים. וכל זה בתקופה מאתגרת כמו זו. תל אביב-יפו תמשיך להיות בית לכל מיעוט ולכל מי שמחפש את עצמו. אלה מהווים חלק בלתי נפרד מהמארג האנושי היפה שחי בעיר הזאת. זהו קסמה וזה מה שהופך אותה לעיר סובלנית וליברלית, שרואה בכל מי שחי בה תושב לכל דבר. תודה רבה.